אומר הזוהר, יש רק אדם אחד שזוכה לחיות מעל הטבע, רק אישה אחת זוכה לחיות מעל הטבע. ככה הזוהר אומר. יבוא קורונה, עסק יקרוס, השם יזרים לך כסף ממקום אחר. אתה תעשה חתונה הכי יפה בעולם. בא קורונה, הכל. זיווג יבוא לך מעל הטבע. הבריאות שלך תבוא לך מעל הטבע. מה אני צריך לעשות, הרב? אומר הזוהר, מי יעלה לנו השמיים? מי זה עולה מעל השמיים? מי זה מעל השמיים? מי יעלה לנו השמיים? מה הראשי תיבות? מי יעלה לנו השמיים? מי? עוד ראשונה. מן. יעלה, יו. לנו, למד, השמיים ההי. מילה. לא מי שעושה ברית מילה, כולם עושים ברית מילה. מי ששומר על המילה. מי ששומר על ספרה 8. מי ששומר על הצניעות שלו, על הקדושה שלו, הזוהר אומר, הבן אדם הזה כבר לא בטבע, הוא לא חי, הוא חי מעל הטבע. אבל הרב, אני בן, סך הכל בן 22. יש לי חברה שנתיים, איך אני אתחתן איתה? אין נשמה, או שאתה נפרד, שומר נגיעה וסוגר לך חתונה עוד כמה חודשים, או שאין לך מה לעשות. אבל איך, אמא שלי לא תבין אותי. בדרך כלל האמא אומרת, לא, אתה לבן שלי עוד 5 שנים, 6 שנים שעשה כסף. למה? למה היא מדברת ככה, אתם יודעים? היא חיה בטבע. נכון, היא צודקת, כאילו, בוא נהן כסף, מה הוא יעשה? זה טבע. אבל מי שאומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא פה, אני איתך. אני בדבר הזה איתך, אני מעל הטבע. מעל הטבע, אז גם אני אעשה איתך מעל הטבע.